רבותיי, אני אספר לכם סיפור. שמעתי את זה השבוע, הרב דוד יוסף מספר. אומר, יום אחד מצלצל אליו, מישהו אומר לו, שלום, קוראים לי הבן של, תומר שריד. אומר, הבן של שריד, יוסי שריד. מה? תראי, אני חילוני וכולי, אני יכול לבוא לעשות אצלך שבת? כך אומר לרב דוד יוסף. הרב דוד הוא היה צעיר, היה אברך צעיר. אמר לו, תשמע, אתה רוצה לבוא בשמחה? אבל תדע לך, יש כמה תנאים. מה התנאים? אומר, אתה בא לפה, אתה צריך לדעת שאתה צריך להיות עם כיפה. אתה בא איתי לבית הכנסת, אתה לא מחלל פה שבת בשום פנים ואופן, וברגע שנכנסת אין יציאה, אתה לא הולך עד מוצאי שבת, גם אם לא מתאים לך, אתה לא יכול לנסוע באוטו. קובל, בוא. היה אצלו שבת, אכל, שתה, התענג עד השמיים. מוצאי שבת, אמר לו תודה רבה לך. יום ראשון הוא מתקשר אליו. אמר לו כבוד הרב. אמר לו כן, רציתי להגיד לך משהו, אמר לו מה? זה לא נעים לי, אני חייב לספר לך את האמת, אני לא סתם באתי לעשות לך שבת כי רציתי לחזור בתשובה, הוא אומר לו, אני עיתונאי ורציתי להוציא עליכם כתבה, מה זה שבת? אז אני הולך לכתוב עליך כתבה כשתהיה מוכן. אומר הרב דוד, הייתה כתבה כל כך יפה, הוא אמר ככה בכתבה, תקשיבו טוב רבותיי, בן אדם חילוני, הוא אמר, לא ידעתי שיש כזה דבר מופלא בעולם, כזה שקט, כזה שלווה, אין טלפונים, אין פלאפונים. אין רדשות, אין ישנות, אין כלום. משפחה מאוחדת, שרים, אוכלים, דברי תורה, בית כנסת. איזה הווי. תשמעו מה אמר בני בבות. חילונים, מסכנים אתם שאין לכם לטעום מה זה השבת. כדאי לכם לנסות. אין דברים כאלה. שמעתי את הסיפור הזה, השתגעתי. מה? הציץ ונפגע. זה אחד שרואה מה זה השבת שלנו. שומע באוזן רק את המזלגות שלך, תדע לך, בתוך ליבו הוא מקנה בך. אתם יודעים כמה כאלה יש שרוצים לשמור שבת ולא מסוגלים לעשות את הצעד הזה. מפחדים.